רוצה להסביר מה לעשות כשמישהו מתקרר. צריך להבין פה משהו. בדרך כלל אנשים אומרים, בוא נעשה שיחה. בוא נדבר, אני אסביר לו שהוא לא משקיע בי כל כך, כמו שהיה קודם, הוא לא רוצה לפגוש אותי כל כך הרבה, או אפילו אם אנחנו חיים ביחד, הוא לא מתייחס אליי כל כך, הוא לא אוהב אותי כמו שהיה קודם. מה השיחה הזאת תעזור? שיתפת את זה, מה זה יעזור? זה יגרום לו לרצות יותר. בדרך כלל זה גורם לרצות פחות. כי בן אדם שבאים להם בתלונות, זה לא מה שגורם לו לרצות יותר, הוא רק מרגיש יותר אשמה. אולי את הופכת ליותר לאימא שלו המתלוננת. יאללה, לא יגרום לו להימשך אליך יותר ולרצות להשכיח בך יותר. אולי הוא ישקיע בך מפחד או מנעימות. זה לא מה שאנחנו רוצים. אז מה הדרך? הדרך היחידה לצבוע אותך שוב בזהב, זה לעבור דרך המקום שבו הוא מרגיש שאולי הוא איבד אותך. ברגע שאנשים מרגישים שיכול להיות שאת כבר לא שם, יכול להיות שהוא יכול לאבד אותך, פתאום הוא נזכר כמה היית שווה. ככה זה עובד, מה לעשות? זה הדבר היחיד שיכול לצבוע אותך בעיניו מחדש כזהב. לכן, מה שצריך לעשות זה ללכת אחורה, להתעסק בחיים שלנו, לא לשחק משחקים, להתעסק בחיי, ושהוא פתאום ירגיש שהוא צריך להתאמץ מחדש בשביל להשיג את הדברים שהוא השיג ממני, בשביל לקבל את הזמן שלי. זה הדבר היחיד שעובד. ללכת, לשתף, להתחנן, לבקש, להסביר, לא גורם לאף אחד לרצות יותר. לא, אף פעם לא גרם ולא יגרום. לרצות יותר קורה על ידי חוסר, שבן אדם מרגיש שאין לו את זה יותר. וואו. אולי באתי אותה, ואז אתה נזכר איזה יפה היה איתה, איזה כיף היה איתה ואיזה מהם היה איתה. לכן אנחנו לא מדברים פה על תכסיסים, אנחנו מדברים על מה גורם לאנשים לרצות יותר כשהם קצת איבדו את החשק. ולהפך, כשהם מרגישים, אנשים מרגישים שמישהו לגמרי בכיס שלהם, והוא נידי והוא צריך אותם והוא לא יכול בלעדיהם, זה מוריד להם. מה לעשות? ככה העולם עובד. אז לכן אם את רוצה לגרום לו לרצות יותר, את צריכה לשים את הפוקוס על עצמך, תרכז בעצמך, לא להתלונן, לא לעשות שיחות, אלא פשוט להשקיע בעצמך ולא לתת את כל מה שנתת קודם בחינם. לא. אז הוא ירגיש שהוא, יש סיכוי שהוא מאבד אותך. לא שהוא יפחד ממך, הוא צריך לפחד לאבד אותך. ואז פתאום הוא יכול לצבוע אותך בזהב. כמו שלך קורה עם כאלה שהולכים אחורה, פתאום נצבעים לך בזהב. אז זו הדרך מה לעשות.